שאלות, לאסוף שאלות מהקהל. לאחר מכן אני רוצה גם לשאול את הפאנל שאלה אחת, ואז אתן לדוברות ולדוברות לענות. אז תשתדלו בבקשה לקצר את השאלות, כדי שיהיה לנו מספיק זמן גם לתשובות. השאלה הראשונה היא לך מיקרופון, השאלה הראשונה לאדון, אני סליחה לא רואה את השם. אפשר להמשיך תביעה אחרי הגט, תביעת נזיקים? כאילו לקבל גט ואחר כך להגיש תביעה. זה השאלה. אז למה לא עושים את הדרך הזאת? למה כל הבלגן? יש עוד שאלות? יש עוד שאלה שאני... בערבית בחקי. אלחן, في انت حكيت عن الرسوم. الرسوم هي كمان يعني الرسوم اللي بيدفعوها كمان محامين. هاي السؤال. واذا نفس الرسوم الرجل والمرأة ولا في كمان هون حيز معين؟ واذا قبل التوجه لمحكمة في جمعيات او لجان بتعالج الامور هاي عشان توجه النساء. يعني اللي بتعرف شو كيف تتوجه. شكرا. ושוכן, סואלן לל... סואל חיקם וסואל אלחן ובעדן שאלה לפרופסור רזינר. סואל לחיקם, לא שמח לי, חקדנה על תחליית ולמשקל, בס שוב בזה בתם לו, יעני לתוואיית הנשא ודעם, מוסעדה, ואידה, ممكن تحكي لنا على الفعالياتكم في المجتمع الدرزي مش بس التحديات وبعدين للخان اذا ممكن تقولي لنا شويه ان اذا كان في تاثير على المحاكم الكنسيه من تعديل 2001 ولا بس ان المحاكم الشرعيه ולעמיחי, אם תוכל לומר לנו, דיברת על, על התיקים שלא מפורסמים, אז נשמח כמה מילים על איך אתה עושה את העבודה. אני מכירה את הבלגן של מוסא אבו רמדאן מול בתי הדין השרעיים, אז אם תוכל לומר גם על האתגרים של עשיית מחקר כזה. רציתי להגיד תודה רבה לכולם, במיוחד ללחן. זה פשוט מדהים כשמקשיבים למה שאת מתארת למול בתי הדין הכנסייתיים, אבל גם כנ"ל גם לגבי בתי הדין הדרוזים, עד כמה הרבה מהבעיות שאת מצביעה עליהן קיימים גם בבתי הדין הרבניים, או היו קיימים בעבר ובאמת השתנו לאחרונה. וכמי שחוקרת את האקטיביזם בנושא הזה, זה באמת מדהים שצריך כנס כזה רק ב-2016, שבו אנחנו מתחילות לזהות את הדברים המשותפים, ואין עבודת שטח משותפת שרואה את הדמיון. זאת אומרת, המדינה הפרידה, ודיברו אתמול הרבה על ההפרד ומשול הזה, אבל בעצם זה גם, זה באמת מנתק את היכולת לזהות את הבעיות הדומות. וספציפית לגבי בתי הדין הכנסתיים, אני חושבת שזה מעורר הרבה מחשבה, ואני אשמח לשמוע מה, איך את מדמיינת את הפתרון שכן היית רוצה, כי כמעט נשמע מחלק מהדברים שלך, שהפתרון יהיה שדווקא המדינה תיקח יותר אחריות. ותיתן את הגיבוי התקציבי ואת הממסד ואת הארגון ואת הביקורת. והנה בקשרים אחרים, כשמסתכלים על בתי הדין הרבניים למשל, יש רצון אולי שהמדינה תצא משם, ויהיה יותר משהו, יותר, חלק מהפתרונות הם לנסות להקים דברים יותר פרטיים. אז מעניין אותי לשמוע ככה מה, לאיזה כיוונים את חושבת שזה הולך. Thank you, all of you. I think that one of the things, the themes that was really shared by, oh, I didn't know that, I'm going to be bevoit באנגלית, כי אני שמעתי בעברית בערבית. אחד הדברים המשותפים היה העלויות. אני עכשיו, אחרי ההערה האחרונה, ללכת לפתרונות פרטיים. נשים עניות לא מגיעות לפתרונות פרטיים. והמקום של המדינה זה לתת פתרונות לכל אחד, לא לפי העושר הפרטי שלו. אז זה דבר ראשון שאני חושבת שזה משותף לכולם. באופן מיוחד לגבי בית הדין הרבניים,
אני שואלת האם לא הולך להיות backlash אם הגישה הפורמלית היא כאילו להגיד שזה לא מוצלח ללכת לתביעות נזקיות, האם לא יהיה דבר דומה לניסיון של זה חלק מבתי הדין הרבניים להגיד שגם נישואים שהם אינם על פי דת משה בישראל צורכים גט על ידי בית דין רבני, שאין גירושין, יכול להיות שיש נישואים שהם לא לפי הדת, אבל גירושין עדיין צריך להגיע לבית הדין הרבני. אז האם לא הולך להיות גם תגובה של בית הדין הרבניים לנסות לשים קץ לתביעות הנזקיות, ליעילות של התביעות הנזקיות? קודם כל תודה. סואל על חנו וחכם. חכם, אם שמחתי דעה סריק בחוסוס אנו, בדייתי באמל, אנו מן הדרוזי יותר דעת לבטלה. סואל, חכת עמל חודת על אקתר קדי בלמחקם דרוזי בתחוס נסע. וסואל אלי בעדיו, שו הסתמן לתפעל מר על נוטות לבטלה? אקיד פי עמדי קסס. אלחן נעתיק אלף עפי, שייבתי כאן ב... قضايا المحاكم الجنسية عم بتحاولي فكان في تغيير معين؟ مشكورين جميعا. سؤالي للألحان، هل تعتقدي انه اذا بنيجي بنحاول نشوف وضعية نساء المحاكم الجنسية هل هي بتمثل فخ المواطنة؟ فخ المواطنة بمعنى إنه إحنا موجودين كمواطنين في دولة اللي مفروض تقدم لنا خدمات. إحنا كمواطنين موجودين في دولة اللي بندفع فيها ضرائب، بالمقابل المفروض الدولة تقدم لنا خدمات. بس إحنا مش عم بنطالب الدولة تمول المحاكم الكنسية ولا تدخل لهذا النطاق بسبب فخ المواطنة. إنه إحنا بنفس الوقت بدنا نكون مواطنين وبدنا خدمات، بس بنفس الوقت إحنا ما بدنا الدولة تيجي تتدخل فينا ولا الدولة تيجي تحط لنا ولا وين احنا رايحين. بفكر انه هون بيمثل بشكل كثير كثير كبير وضعية النساء المسيحيات فخ المواطنة في دولة قومية والأقلية القومية مقابل الدولة. لمسواك زي امنام اذكرت את זה בחטף הציפור הזה של קידושים פרטיים שהופך להיות משהו כמו פטריות בכל מיני מסגרות. כשהממסד הרבני הצליח לתקן את החוק ולהפוך את זה לעבירה פלילית ממש, אז אין אכיפה, או איך הם מצליחים לכתוב את זה בעיתון, אנחנו עבריינים, ובכל זאת שזה יקרה. לגבי בתי הדין הכנסייתיים, עוד פעם שאלה דוקטרינרית קצרה, אף פעם לא הבנתי איך בג"ץ מתערב באורגן שהוא לא אורגן של המדינה. איך בג"ץ, מכוח מה לבג"ץ יש סמכות לדון במה שקורה בבתי הדין הכנסייתיים כשהם בכלל לא אורגן מדינתי? אני רוצה, לפני שאני מעבירה את המיקרופון בחזרה לדובר ולדוברות שלנו, להגיד שמה שאני ראיתי באמת בפאנל הזה, מעבר לזה שכמו שנאמר כאן, שפתאום אנחנו רואות ומגלות עד כמה יש לנו בעיות משותפות, גם של להיות כלואות בתוך נישואים שאנחנו רוצות לצאת מהם, וגם של להיות מגורשות מנישואים באופן שרירותי, בעיקר אני חושבת הבעיה הגדולה זה באמת הבעיה של להיות כלואות בנישואים. אז אני חושבת שמה שהוצג לנו בשתי ההרצאות הראשונות, אלה, כמו שנאמר, פתרונות מבחוץ. עכשיו, זה לא רק פתרונות מבחוץ, אלה גם פתרונות שנועדו להוביל שינוי משמעותי במה שקורה בתוך המערכת של בתי הדין הדתיים היהודים, ואפילו מצליחים, חלק הצליח כבר, והאסטרטגיה החדשה שאנחנו מקווים שאולי תצליח. ולעומת זאת, הפתרונות שאנחנו רואים בבתי דין של אוכלוסיות מיעוט, אוכלוסיות דתיות של מיעוט במדינת ישראל, הם פתרונות הרבה יותר, מטבע הדברים, מוגבלים.
הם פתרונות שמאפשרים ללוות נשים, אולי לממן להם חלק מהתהליך, לשפר את הנגישות שלהם למערכת, אבל אלה פתרונות שמאוד מאוד מתקשים לשנות את בית, את המערכת עצמה, ואני שמחה על, על הדברים המסיימים של אלחן, שבאמת קראה לשינוי לא רק של ה... של הדברים של התהליך של הדברים הקטנים בתהליך אלא גם ממש של שינוי מוסדי יותר רדיקלי אבל אני בטוחה שהשינוי הזה הוא מאוד מאוד קשה וזה מחזיר אותי למה שאמרה פה חברת כנסת בבוקר ולמה שאתמול דיברנו עם פרופסור קריאני על הבעיה של מיעוט בתוך מיעוט ועל על האפקט השונה של רב תרבותיות עבור האוכלוסייה היהודית והאפקט של רב תרבותיות לעומת רב תרבותיות עבור אוכלוסיות מיעוט דתיות אחרות. אז אני רוצה לשאול בעיקר את שתיכן, האם באמת אתן רואות דרכים אפשריות לשינוי שהוא יותר רדיקלי, זאת אומרת, החלום האוטופי שציינת פה, אם הוא משהו שיכול באמת להתקיים. עכשיו אנחנו נעשה ממש ככה שתי דקות לכל דובר ודוברת. תודה, לגבי השאלה הראשונה שנשאלתי, אז בהחלט יש תביעות נזיקין גם לאחר קבלת הגט, יש אפילו תביעות שהוגשו כנגד עיזבון של סרבן גט שהספיק בינתיים לעבור לעולם הבא, וכך אשתו השתחררה, ועדיין היא קבעה את העיזבון על השנים שבהם היא הייתה עגונה. אבל המקרים האלה הם באמת תביעות נזיקין של ממש, הן פחות מעניינות אם אפשר לומר, אני התרכזתי בתביעות שמוגשות בדיוק כדי לקבל את הגט. נכון שיש גם איזשהו תוצר לוואי של פיצוי נזיקי, אבל אנחנו רואים שברוב המקרים האישה שמחה במרכאות לוותר על הפיצוי שהיא קיבלה בבית המשפט כדי לרכוש את הגט, וזה בעצם מה שכמובן מטריד את בית הדין במיוחד, כאשר הגט כבר ניתן, אז אין, אי אפשר לטעון שתהיה איזושהי בעיה בקשרות הגט. עכשיו, לגבי השאלה של ליאת, בתי הדין לא משתפים פעולה עם המחקר הזה כמובן, והמקורות הם פשוט פנייה לעורכי הדין שייצגו בתיקים האלה. חלק משמעותי מהתביעות, תביעות הנזיקין, שייכות למרכז צדק לנשים, לסוזן וייס שהייתה אתמול בתל אביב, והיא בעצם זאת שגם יזמה את ההליך הראשון שברר בירושלים אצל השופט מנחם הכהן בתחילת העשור הקודם. אבל חוץ ממנה באמת פניתי לעורכי הדין האחרים והם פתחו בפניי את הארכיונים שלהם, רשימת התודות מופיעה בראש המאמר, אפשר לראות בדיוק איפה זה הגיע. ולגבי השאלה של פרופסור רדאי, אני חושב שהשאלה היא רחבה הרבה יותר, זאת אומרת, אפשר לבוא ולשאול מה עוד צריך לקרות כדי שבתי הדין יבינו שיש איזושהי בעיה במדיניות הנוכחית? והאם הם חוששים שיגדל מספר הזוגות שינסה בנישואים אזרחיים? ככל הנראה הם לא חוששים, כמו שציינת, באמת גם הזוגות שנישאים בנישואים אזרחיים מגיעים אליהם בסופו של דבר, כי זה החוק הישראלי, כדי להתגרש. עם זאת, צריך לומר שהרבה יותר קל לצאת מנישואים אזרחיים, למרות הדרישה לגט בזוג יהודי, מאשר בנישואים כדת משה בישראל. למעט דיינים בודדים שהיו בעבר, היום לדעתי כבר אין כאלה במערכת, היציאה מנישואים אזרחיים היא קלה, ולכן גם אם צריך את הליך הגט בסופו של דבר, ובתי הדין בדרך כלל לא מוותרים על הליך הגט, אני כתבתי על זה במאמר אחר, גם כן זו טעות נפוצה במחקר, וגם של הנשיא ברק, ש... פסק הדין של הרב דייחובסקי שלא צריך גט, מה שנקרא פרשת בני נוח, זה משהו רציני. הרב דייחובסקי לא מאמין בזה, ושני הדיינים האחרים שחתומים, והם אומרים את זה, שהם כתבו את זה רק בשביל להוריד את ברק מהגב שלהם. הם לא מוותרים על הגט, לא, אלא מה, היום כאשר יש סרבן גט בנישואים אזרחיים, הדרך שלו לקלת תהיה נורא מהירה, ונישואים כדת משה בישראל זה עניין של כמה וכמה שנים, אם בכלל זה כמעט לא. לכן באמת נישואים אזרחיים זה כן איזשהו פתח, למרות שהיום יותר ויותר, אני חושב שהאיום המרכזי על המערכת הוא לא הנישואים האזרחיים, שהמספר שלהם הוא באמת לא גדל, וחלק מהדיינים מציגים את זה כי הנה אנחנו בסדר, אז זה הרי תיאור מאוד בעייתי, מה שגדל באמת זה מספר הזוגות
שלא נישאים בשום דרך, ופה העלייה היא דרמטית בעשור האחרון, אפשר לראות את הנתונים, וזה, הם לא יגיעו לבית הדין שום דרך, וזה באמת מה שקורה היום במדינת ישראל. טוב, תודה. לא אוכפים את החוק שדרך אגב הוא רק חל על מסדרי הכיבושים, זאת אומרת, בני הזוג, בני הזוג לא נתונים לסנקציות, רק מסדרי הנישואים. החוק לא נאכף, לדעתי האישית והלא מבוססת על שיחה עם הפעילים והפעילות המאוד רבים. בסוף היום, לדעתי, נוכל לשאול את עורך הדין בקנאים. חלק מהם אפילו מחכים שמישהו יאכוף את זה עליהם, ולכן, ואולי זו אחת הסיבות שלא אוכפים את זה עליהם. הם רק מחכים שמישהו ינסה, לא יודעת, לעצור או להגיש כתב אישום על זה שערכתי קידושים פרטיים, יהודיים, כדת משה וישראל במדינת ישראל. יכול להיות שהם רק מחכים לזה. נשאלתי שתי שאלות, אני אדבר בעברית, אז... גם בערבית, גם בעברית. אז זהו, מה הפעילות שעשינו בכפרים? עשינו הרבה פעילות שהיא תגיש, שאישה הולכת להתגרש, היא תלך עם יכולת, עם ממש עם כוח, שהיא תלך לבית דין, איך התהליך שתלך לבית דין ומה היא צריכה לקחת איתה, ואיזה כוחות שהיא צריכה ללכת, כי יש לנו הרבה ליקויים שם, והיא צריכה לדעת איך לגשת את התביעה שלה, ומה מגיע לה, ואיך תקבל את כל הזכויות שלה. זה ממש זה מודעות שצריכה לקבל בקבוצות שאנחנו עושים בכל מיני כפרים. הרבה הרבה עוד מודעות מסוימת שאנחנו נותנים לה. והשאלה השנייה, מה המחיר שהאישה משלמת? האישה הדרוזית מחיר מאוד כבד, כי אני אחת מהם. אני את כל החיים שלי עכשיו כאימא חד-הורית, סחבתי את המילה גרושה. גרושה זה בעידה שלנו, אני לא היה לי שום אופציה להתחתן עוד פעם. למרות שיש עכשיו מודל כזה שמתחתנים עם גרושה, אבל עם גרושה עם ילדים. זה ממש, אף עזרה לא הייתה לי ואף הצעה לא הייתה לי בתקופה הזאת שהיו לי ילדים קטנים בשביל לעזור ולהמשיך הלאה. זה המחיר שאני שילמתי אחד, זה שתיים, שעוד לגדל את הילדים ואת המאמץ שאת לבד עובדת ועושה כל התהליכים, כאילו הגבר לא מתגרש מאישה, גם מתגרש מהילדים. זה לא היה שום עזרה מהצד הזה. זה היה מאוד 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 קשה. שאישה גרושה, בלי בית, עם ילדים, בלי פרנסה מצד אחד, מזונות לא היה כמו שצריך, הכל לבד, זה היה מאוד קשה. ואני אומרת את זה כי אני עברתי כל החוויה הזאת, ומסיפור אישי שלי שאני הולכת עכשיו ואני מעצימה עוד נשים שילכו, ויעשו את הגט כמו שצריך, שיקבלו זכויות ויעשו את כל העניינים האלה. אני רק ביקשתי את הגט, זה מה שביקשתי, שרציתי, שלא היה לי כוח ולא היה לי מישהי לצדי בתהליכי גירושין, כי כל רגע אני מחליפה דעת ואני חוזרת לאלימות במשפחה ועוד מצב יותר קשה. אז אני אומרת, לא צריך לפחד, נשים מפחדות מהקטע של הגירושין, להחליף ממקום למקום, שהיא נשואה ועם גבר לידה אבל יש מחיר שהיא משלמת אותו, שהיא לבד גם, והיא לבד. אז זו התשובה שלי, הכרתי. תודה. אول شيء بتقبطه من موضوع الرسوم، الرسوم بتدفع في فتح ملف مش من امرأة او رجل، بس هي عمليا لما بينفتح ملف بتندفع هي الرسوم. نساء كتير بعانوا من هاي المشكلة، وعشان هيك كتير نساء بتضرروا من كل موضوع التوجه بسبب الرسوم. كتير احنا بيجينا استشارات انه انا معيش ومعيش ومعيش ومعيش، واحنا بنعرف انه النساء بالذات النساء العربيات، لما انت بتحكي على 30% اللي هن نساء عاملات،
طبعا هم المتضررات الاوائل من الموضوع. بالنسبه للاجراء داخل المحكمه، مهم اوضح انه احنا المحاكم الدينيه في البلاد، او على القليل النساء العربيات، انا بعرفش كيف بالربانية، بس اليوم ما فيش وحدات مساعده، فيش وحدات مساعده بجانب المحاكم اللي زي موجود في شؤون العائله، وحدات مساعده بعرفش بسموها يعني شو الشرعيه. اليوم في راح تكون اقامه بجانب المحاكم الشرعيه، بس الوسيله هاي غير متاحه، والاكثر من هيك انه بنفتح ملف، بيكون في محاولات طبعا، بس اللي بيحاولوا الخوارني فقط، بس الخوارني، القضاء الخوارني، والقضاء في المحاكم الكنسيه هم خوارني، هم مش محاميه، هم مش مختصين، هم خوارني اللي بيعرفوا القانون الديني، ومش الكل يعني، في قسم بدون شك هم متمكنين جدا من القانون، بس كمان في قسم غير متمكنين، وهون بدخل التأثير الاجتماعي، يعني انه احنا ما بنتعامل مع مختصين اللي بيعالجوا كل الامور، هاي بنتعامل مع قضاء اللي في آلية طبعا بالتأكيد ناقصة، في آلية ناقصة في التعامل مع هذا الموضوع، بالذات لما الطلاق بيكون نتيجة عنف، في كثير ملفات في عنف. قديش يعني اكثر سؤال تكرر معي هو سؤال التأثير على المحاكم الكنسية وبعدين تدخل الدولي. انا بدي اقول شغله، الدولي عم تتدخل، مجرد انها بتتدخل شيء عم تتدخل، يعني الوضع الموجود هو في تدخل الدولي وفي تحت غطاء الدولي، كل المنظومه اللي موجوده فيها النساء العربيات كاقليه، كنساء في داخل اقليه قوميه، وكنساء مسيحيات في داخل اقليه قوميه فلسطينيه كمان، عمليا في هاي منظومه اللي الدوله بتقرر فيها، وهي موجوده تحت غطاء الدوله، فما بقدر اقول الدوله بتتدخل، شو كيف الدوله لازم تتدخل، يعني الدوله عم تتدخل. هلا اذا انا بحكي بشكل خطوات او بشكل بدي اقول بروسيدورالي او اجرائي، انه تدخل الدوله، انا ما بقول انه الدوله ما تتدخلش بالذات في موضوع الرسوم، بس انا بقول شغله بحطها على الطاوله، انا ما عندي جواب سحري، بس انا بحط شغله على الطاوله، الدوله اليوم عم تتدخل في المحاكم الشرعيه والدوزيه، وضع النساء سيء جدا في المحاكم الشرعيه اليوم، في الزواج الثاني للنساء، وكل فتح موضوع الحضانه تثبت انها هي ام حاضنه عندنا اشكاليه فيه، كل موضوع الحضانه تحت سن 8 و9 سنين للنساء في اشكاليه فيه، والاستغناء عن خدمه النساء في المحاكم الشرعيه في عندنا اشكاليه فيه، عم بحكي عن ملفات الطاعة في الدرزي وفي الشرعي وفي الكنسي موجودة في الثلاث محلات، وهناك الدولة مدخلة هون لا، شو تدخل الدولة اليوم الموجود في باقي المحاكم؟ الرسوم المنخفضة أو ميزانيات، لكن في تدويت للتمييز ضد النساء بدون شك، الدولة هي جزء من هذا التدويت، احنا ما بنقدر نتجاهل هذا الموضوع، إذا بيكون تدخل بده يكون تدخل مبدئي استراتيجي منهجي، انه اي قانون اليوم في محكمه كنسيه او شرعيه او جزئيه او شؤون عائلي بناقض مبدا المساواه مرفوض تماما. هذا التدخل انا اليوم بالوضع الحالي، يعني انا قلت لك الموضوع كثير مركب، بس بالوضع الحالي هذا اللي انا بشوفه اليوم. كل موضوع المواطنه، يعني هو احنا اقليه قوميه موجودين في دولي، فانا بشوف الموضوع كثير اكثر مركب من المواطنه، يعني انا بشوف الموضوع كثير اكثر جوهري من موضوع مواطني وخدمات، يعني اليوم في امور اللي هي قوميه، في امور بتتدخل كل مفهوم المواطني تبعنا، كل توجهنا لمواطنتنا احنا كقوميه، فيعني انا كنت ببدا في اعطاء خدمات للنساء العربيات بالاول، بعدين نيجي ونفكر كيف نتدخل، يعني احنا بعدنا بعاد انا اظن، يعني انا اللي عم بقوله انه بشوف شو الحل السحري، انه لو الدوله تيجي تتدخل في طريقه اخرى اذا هي ما عم تتدخل، انا الموضوع كثير اكثر مركب يعني، وللاسف الامثله الموجوده عندي مش عم بتشجعني، يعني انا بحكي باسمي الحان، احنا في كيان بعد هذا الموضوع في البحث على كل موضوع استقلاليه المحاكم الكنسيه والتدخل، بس الموضوع كثير اكثر مركب، والامثله الموجوده كثير سيئه بصراحه، يعني احنا نتعامل مع نساء في المحاكم الشرعيه حقيقه، يعني احنا اغلبيه النساء عندنا في المحاكم الشرعيه وضع سيء، بس ده ممكن تعقيب، هي المحاكم الشرعية لو ممكن. أنا متساءلة، أنا خايفة، بس هي متفادية. معلش بس بدي أخل بس موضوع. أوكي بقات أنا أمرت شيء بتدين كنسياتين هم ها كنسيات عدود نصيات عدود مكرات بمدينة. مكرات مكوى خوك از لبغاتس يش كان سمخوت لغارب
ואני רואה שזה המקום, לפחות במצב הקיים, זה המקום להתערבות. בעניין הזה פשוט אני אבהיר, נעצור פה. אפשר להמשיך לדון בהפסקה, יש לנו עכשיו הפסקה, ארוחת צהריים קלה מוגשת בחוץ, אנחנו נתכנס פה חזרה בשעה 14:00 בדיוק. תודה רבה. תודה לכם.